היום אני בתוכנת וורד, גרסת 365, והיום נדבר על מצב מיקוד. לפעמים יש לנו טקסט שאנחנו צריכים לקרוא אותו ולהתרכז יותר, שלא יהיו לנו הסחות דעת והפרעות. ובשביל זה יש כאן בתוכנה לחצן שנקרא מצב מיקוד, שהוא בעצם מנטרל את כל הדברים שברקע ומציג לנו רק את הטקסט. כדי להגיע אליו, אנחנו לוחצים כאן על תצוגה. וכאן יש לנו את המיקוד. ואפשר גם לעבור כאן למטה וללחוץ על מיקוד. זה אותו דבר. אני אלחץ כאן. שימו לב, זה מצב מיקוד בתוכנת וורד. זה ממש מסתיר את כל מה שמסביב ומציג לנו רק את מה שכתוב. רק את מה שמופיע במסמך. זה מיועד בעיקר לקריאה. כדי שבאמת אנשים יהיו מרוכזים, אבל בהחלט אפשר גם לכתוב כאן. רגיל לגמרי. אם תסתכלו כאן למעלה, יש שלוש נקודות. ברגע שהסמן נמצא כאן למעלה, זה מראה לנו עוד פעם את כל הפעולות. חזרתי כאן לתצוגה. שימו לב שאפשר גם לשנות כאן את הרקע. את הרקע של המיקוד, במקום השחור. אז אני יכולה לעשות למשל רקע ירוק, או כזה, מה שמתאים לכם. לחיצה נוספת על המסמך עצמו, מסתירה לנו עוד פעם את כל הפקודות. אם לוחצים על ה-X, תוכנת וורד נסגרת לגמרי, וזה לא מתאים לנו, כי אנחנו רוצים רק לצאת מהמצב הזה ולחזור לתוכנה עצמה. כדי לצאת ממצב המיקוד בצורה נכונה, פשוט לוחצים על מקש Escape. והנה חזרנו למצב הרגיל, וזהו, זה כל העניין. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.